From 1 to 10, do you agree the BDS movement must be combated at all costs? At all costs? Yeah. I'm not sure what all costs means, but... Oh boy, yeah, that's you don't know what all costs means, because it definitely has to be combated, has to be answered, because it's first of all, especially what's going on campus, on American campus, it's definitely suppressing. If you believe in freedom of speech, if you believe in freedom of ideas, that's about as anti-freedom of ideas that you can get. Okay, fair enough. Can you name the 3 demands that BDS makes? Boycott, divest, and sanctions. It's slightly different. I mean, that's that part. But okay, the 3 demands are equal rights in all aspects for all Palestinians with Israeli citizenship. And can you agree to that? Where do they have this unequal rights? Excuse me. Okay, so but no. Hold on. Wait, that's a whole other question. Okay, so you don't. I mean, you agree with the idea, but you're saying that that's not a situation that exists. First of all, the situation is this: I agree with for equal rights for Israelis. If you're in America, if you're a Jewish Israeli, if you're an Arab Israeli, equal rights. If you come here and you're saying that you're a Palestinian, then you're saying, okay, I'm not Israeli. Fine, I'm not Israeli. Then you have different rights. Well, if they have citizenship, technically, you have to have the same rights. Period. Arabs never identified as Palestinians until the Israelis came here. Okay, and I have two other conditions to get to, and they're way more. Okay, go ahead. You're going to get pissed off at this. Okay. End of the occupation of all Arab lands, including dismantling the wall. Okay. Can you agree to that? No, absolutely not, because there are no Arab lands. Technically, there are no. Gaza. Who's in Gaza? Who occupies Gaza? There's no Jews in there. They dug up graves. Well, they say that Israel controls the borders. Oh, so let me get this straight. So Israel's not allowed to control Israel's borders, but every other country in the world is allowed to control their borders? Fair enough. And the third, the right of return for all Palestinian refugees to Israel. Right of return. Okay, let's put this into perspective. When a Palestinian refugee is defined as every other refugee is defined, and not particularly the way Palestinian refugees only are defined, okay? I would have no problem, all the Palestinians who are officially refugees, meaning the people who were kicked out in 1948, they can come back. But not all the millions and millions and millions who are not. Of the descendants of those. Descendants. And not only that, they should be defined as refugees. 5 years living in a country, not 2 years living in a country as with Palestinians. So that's all a lie. What's the 2 years living in a country? Sorry, I don't know this. Every other person to be defined as a refugee, okay, he has to be in that area 5 years. Okay. Okay. With the Palestinians, it's 2 years. Okay. So Palestinians who came in as late as 1946, they're refugees. No, you don't get to play that game. That's a lie. You know, it's all anti-Semitism, and you know it's documented as such. BDS. שמעת על BDS? כן. כאילו חרם. שמעת? לא? אוקיי. זה כאילו חרם נגד ישראל. מ-1 עד 10, כמה צריכים להילחם בהם? 10 מאחורה, היא אומרת? 0. לא צריך להילחם. רגע, שנייה, אחד, מה? אמרת עד 10 או עד 100? עד 10. עד 10? אני גם נותנת 12. 12, למה? כי הם מקלקלים לנו פה את מדינת ישראל. אוקיי, אתה אומר 0, למה? כי לא צריך להשקיע בהם זמן. צריך לתת להם, שיהיה זה דעתם, שיהיה להם לבריאות. אנחנו יודעים מה יש פה ומה אנחנו שווים. יש לך מה להגיד? מסכימה איתו. את מסכימה איתו. אוקיי, לזאתי שאומרת 12, 11. אז את יודעת מה הדרישות שלהם? מה הדרישות? פחות או יותר, הם תומכים בפלסטינים, ברוצחים וטרוריסטים. זו הבעיה. אוקיי. לא באים לטובת מדינת ישראל. לא, ברור, זה טובת הפלסטינאים. גם לפלסטינים, הם באים מקלקלים לשני הצדדים בסופו של דבר. והם לוקחים את הכסף, לאן לוקחים? למנהרות ולטרוריסטים, למחבלים שרוצחים פה יהודים. אוקיי, אז זה הדרישות שלהם. זכויות מלאות עם בין ערבים ויהודים, את מסכימה לזה? זכויות מלאות רק אם למי שיש חי בארץ ישראל. אוקיי. כאילו לא כולל הפלסטינאים שגרים בגדה. בעזה וזה לא. הגדה המערבית, רמאללה וזה? לא. אוקיי. לא חיים אצלנו, הם לא במדינה שלנו, יש שם את המדינה שלהם. סוף הכיבוש של כל אדמה ערבית.
מה הפירוש? לא כל כך יודע, אבל... מה זה, מה שאלת? כיבוש? סוף הכיבוש של כל האדמות. הדרישה של ה-BDS. את מסכימה? כן, לא. גבולות לא. 48. אוקיי? והזכות שיבה של כל הפליטים הפלסטינאים. גם לא. למה? זו השאלה. כי לא מגיע להם. מה, אחרי שקמנו מדינה והכל מסודר הם יבואו לנו? למה לא לוקחים אותם למדינות ערב? המשך המדינות. הם אומרים שזה האדמה שלהם. לא, זה לא אדמה שלהם. זה אדמה שלנו, אנחנו יהודים שחיים פה לפניהם. הם גם יודעים את זה בקוראן שלהם, אז שיקראו בקוראן. ההורים את רוצה... ההורים רגע, שלנו עיראקי. גם סבלו, השאירו את כל הנכסים אצלהם ובאו. מתי, בת כמה היית? עליות ה-50, בשנות ה-50. איפה? אוקיי. הם נתנו לנו, הגורל לא נתנו. מאיפה? בגדד? בגדד. אוקיי. והשארתם הכל? אתם לא רוצים לחזור לעיראק? לא. זו למה הם המדינה שואלים? שלנו. זו המדינה שלי. כולם גדלו פה, כולם חיו פה, ואנחנו פיתחנו את המדינה. כל המשפחה וההורים, זה דורות על דורות. אתה יודע מה זה BDS? מכיר, כן. אוקיי. האם צריך לעצור או להילחם בהם בכל מחיר? לא, אני לא חושב שצריך. מ-1 עד 10? 4. 4? האם אתה יודע מה הדרישות שלהם? דרישות ברורות, לא, אני לא יודע להגיד לך. אוקיי, אני אגיד לך, זה מה שביקשו. שאני אגיד לך, תגיד איך שאתה רוצה. זכויות שוות לכל הפלסטינאים, גם אזרחים מישראל, כאילו ערבי ישראל. האם צריך, אתה שואל? האם צריך כן, לתת זכויות אתה שוות. מסכים? כן, נגיד. כן. אוקיי. הסוף של הכיבוש של כל האדמות הערביות, ככה הם מגדירים את זה, שזה כולל הגדה המערבי, עזה והגולן. כן. כן? האם השאלה אם כן לתת להם? כן. לא. אוקיי. וזכות שיבה לכל הפליטים הפלסטינאים. לא. חד משמעית. אוקיי, בכללי, למה? למה אתה לא מסכים? למה לא? אין ספור סיבות. בגדול, אני חושב שמקרים כאלה היו ונשנו בהיסטוריה ובעבר, ואם אנחנו מתייחסים לזה היום, אז אני לא חושב שלחזור ולהעביר לשנות את הגלגלים של ההיסטוריה זה משהו שהוא נכון, אלא כן משהו שהוא נאמר co-exist, שהוא כן הגיוני והייתי תומך בו. זאת אומרת שיהיה להם המדינה שלהם ואנחנו נהיה נכון. כאילו שכנים טובים. נכון, נכון. אוקיי, בסדר. עכשיו, אתה יודע מה זה BDS? אני יודע, כן. אוקיי, מ-1 עד 10, כמה אנחנו צריכים למנוע או להילחם נגד BDS? 10 זה הגבוה? כן, 10 זה הגבוה. 10.5. 10.5. כן. אוקיי, ואם אתה יכול להגיד מה הדרישות שלהם? אני יודע להגיד מה הדרישות שלהם. הם רוצים שלא יקנו מאיתנו שום סחורה. הם לא רוצים שאנחנו בכלל נוכל לייצא לחו"ל. הם לא רוצים בכלל, הם רוצים שאנחנו, בקיצור... נסבול כאילו? כן, נסבול, בדיוק. לאיזה מטרה? בטענה שאנחנו עושים עוול לפלסטינאים. אוקיי, ואתה לא, כנראה אתה לא מסכים לאף מהדרישות שלהם. לאף אחד מהם, כן. לאף אחד. אני חושב שהם עושים נזק גדול לעם ישראל. אתם יודעים מה זה BDS? כן. אז זה שיודע, תבוא. זה שיודע תבוא גם. לא, זה CBS, זה חדשות. CNN, לא. BDS. BDS, אני לא יודע מה זה. רגע, בוא, זה שיודע. זה ביוטיוב, דרך אגב. אתה יודע מה זה BDS, כן? תסביר. כן. הם אנטי-ציונים, אנטי-ישראל, מחרימים את ישראל. קבוצה שמחרימה את ישראל בעצם. ה-BDS? לא, אני שואל על זה. רגע. מ-1 עד 10, כמה צריך להילחם בהם? כמה צריך להילחם בהם? לדעתי 10 ואפילו 12 אם נעבור את הגבול. למה? הרבה. למה? כן. מה הם יכולים לעשות שזה... מכפישים אותם. לדעתי הם מכלילים. הם מה? מכפישים. גם מכפישים וגם מכלילים. ממש לא מכלילים. מדברים שטויות. במיקס עגבניות. למה BDS הם רעים? כמו שאמרת. If you want, in English. No man, it's hard. See them, we don't have concerts here. חכה, בוא נדבר באנגלית קצת. אתה יודע, אנחנו ככה בארץ שלנו, מה עשינו? אנחנו רק רוצים לחיות פה. סתם. הם אומרים, טוב, אני אדבר בשמם. הם אומרים שאנחנו לא טובים לפלסטינאים, אנחנו לא נותנים זכויות מלאות, גם פה ערבי ישראל וגם בשטחים.
גם לא לערביי ישראל וגם לא לשטחים. טוב. אני חייל, איתי בצוות יש עוד שני חברים שהם לא יהודים, מה הם? מה הם היו? פלסטינאים, אוקיי. משרתים איתי בצבא, יש אוקיי. לי זכויות. מוסלמים, נוצרים, סתם... שאני ידע? מוסלמים. מוסלמים. אוקיי, נו. והם גם שרתו איתך? וכולם, מה אתה אומר על זה? כאילו, מה היה? שווי ערך כמו לכל חבר אחר שלי. אוקיי. אז מה אתה אומר? בואו נדבר בשמם. מה אתה אומר? זה שיש, מחזיקים את האלה בשטחים, כאילו יהודה ושומרון, שאין להם זכויות מלאות, הם לא יכולים להצביע, הם לא יכולים לבוא לפה, הם לא יכולים לבנות ערים חדשות. מה יש לך להגיד על זה? מה יש לי להגיד על זה? אין לי מה להגיד על זה. אתה חושב שזה בסדר? אם זה בסדר, אני חושב שכל המצב הזה דפוק. אבל אם יש מה לעשות, קודם כל צריך לעשות עם זה משהו. לי אין את התשובה מה לעשות עם זה. אבל צריך לעשות עם זה משהו. אוקיי, אז מה אתה חושב שצריכים לעשות? צריך לעשות, צריך לתת להם איזה מדינה, וזהו. הם לא צריכים להיות חלק מהמדינה שלנו. למה? הם רוצים לחזור, זה היה הכפר שלהם. זה היה? לפני 70 שנה. נכון. הם רוצים לחזור. נכון. למה אתה מונע את זה? למה אני מונע את זה? כי הייתה מלחמה והם הפסידו. אין מה לעשות, הם הפסידו. איך שלא תיקח את זה, היו כאן שני צדדים, הם התחילו את המלחמה הזאת, שיבדקו את ההיסטוריה, והם הפסידו. פשוט הפסידו. אתה יודע מה זה BDS? כן. אוקיי. מ-1 עד 10, אם אתה מסכים שצריך להילחם בהם בכל אמצעי. אני אגיד לך מה. כל אחד יש לו את הזכות להגיד מה שהוא רוצה. יש חופש הביטוי, הם רוצים להגיד ולמחות נגד ישראל, זכותם. אני באמת חושב שזכותם. זה שאני לא מסכים וזה שחלק מהדברים נכונים וחלק מהדברים לא נכונים, אפשר להתווכח על זה כמו על כל דבר. אוקיי, אז למה? יש לי שאלה. כן. אז למה הממשלה, אסור להם להיכנס לארץ עכשיו? אלה שתומכים ב-BDS. היית נותן לאויבים שלך להיכנס אליך לארץ? אבל יש להם בן זכות. אדם שמשמיץ אותך, יש להם זכות להתבטא. אין להם זכות להיכנס לארץ, זה הבדל. אוקיי. כל אחד יכול להתבטא. סליחה, בן אדם שבא נגדך, אתה מכניס אותו אליך לבית? אין כזה דבר, זה לא יכול לקרות. הם באים ומשמיצים, הם באים ואומרים דברים שלא נכונים, יש הוכחות, זה לא שאני אומר עכשיו, אתה יודע, אני אומר עכשיו הם שקרנים והם ככה והם ככה. יש הוכחות, כל דבר יש הוכחות שהם באים להשמיץ. הם לא מספרים רק את האמת, אם הם מספרים רק את האמת, אז יש דברים טובים ויש דברים רעים, אין מה לעשות, כי יש ממשלה ויש, כל אחד יש את ההחלטות שלו, יש אנשים יותר קיצוניים, כמו גם אצלנו, גם אצלם. אבל שהם ייכנסו אלינו, ייכנסו ויעשו את הדברים פה מהארץ, אין כזה דבר. אתה יודע מה הדרישות שלהם? מה הם רוצים? אוקיי, אני אספר, כן. הם רוצים שיהיה שוויון בין פלסטינאים וישראלים, כאילו אזרחי ישראל, ערבים. שנייה. רגע, שנייה. סוף הכיבוש של כל האדמות הערביות, שכולל גולן, הגדה המערבית ועזה, גם להוריד את החומה, וגם הזכות שיבה לכל הפליטים הפלסטינאים. מה בזה אתה מסכים, לא מסכים? אז בוא נגיד לך ככה. כמדינה, מדינה שצריכה לשמור על עצמה ועל האזרחים שלה, okay? יש שטחים שהם מבחינה, נקרא לזה, אנחנו צריכים אותם מבחינה, איך זה ברכה לי המילה, לא טקטית, יותר כולל. אסטרטגית? אסטרטגית, מבחינה אסטרטגית. מי רמת הגולן. רמת הגולן. רמת הגולן, כשיש לך עכשיו... קיומי, ברמת הגולן. בגלל שמה שקורה בסוריה. מה שקורה בסוריה, ברגע שרמת הגולן, שזה שטח מאוד אסטרטגי לאנטי ישראל, לא יהיה שלנו, אז זה אסון לכל המדינה. דרך אגב, לא יודע אם אתה יודע את זה, אבל הסכמי אוסלו שמעת? ברור. אתה יודע על מה נפלו הסכמי אוסלו? על מה? 3% שטח. 97% היה הסכמה לגבי שטחים שמעבירים לפלסטינים, כולל מזרח ירושלים, כולל, ועוד המון שטחים, ועל 3% זה נפל. איך זה נפל? כאילו הפלסטינים לא קיבלו את ההסכם. זה לא יכול לקרות. הם רוצים הכל, תשמע אותם מדברים. בכל מקום יש קיצונים ויש אנשים מתונים.
אין בעיה. אין לי בעיה עם ערבים, אין לי בעיה עם אנשים שחיים פה. מי שבא לחיות איתי בשלום, אני אחיה איתו בשלום בשמחה. אין בעיה. אני לא, באמת לא סולד מאף אחד. אבל כשאנשים אומרים שהם לא רוצים אותך פה, ורוצים להשמיד אותך, והדת שולטת בהם, אז זה ככה. נגיד התנאים האלה, אתה יכול להסכים לתנאים האלה? מה שהם אומרים חוץ מהגולן. ברור שלא, זה מסכן אותנו. איך? זה מסכן אותנו. אתה מכניס בן אדם, אתה מכניס את כל הפלסטינאים שלא רוצים אותך פה, גם את אלה שהם סבבה, שרוצים לחיות בשלום, אבל אתה מבין שאין דרך לסנן. זה לא משהו שאפשר להגיד, אתה בעדנו תיכנס, אי אפשר ככה. כל עוד יש את חמאס ששולט בהם שם, ויש גורמים קיצוניים ששולטים בהם שם, אז אין לנו מה לעשות, אנחנו לא יכולים, אי אפשר לתת להם להיכנס, לתת להם את כל הזכויות האלה בלי שיהיה להם חובות. וחובות זה המון דברים. כמו קודם כל, הזכות לחיים ולא לפגוע בהם. ואנחנו לא יכולים עכשיו להתחיל לסנן. אי אפשר. האם BDS, אתה מכיר BDS, נכון? נכון? אתה יודע מה. האם צריך להילחם בהם בכל מחיר? שמע, אני חושב... כן, זה היה כן או לא? בהתחלה. התשובה היא כן. אוקיי. כן, אפשר להגיד? גם למה? כן, ועוד שנייה. לא. לא? אוקיי, רגע. השני, אם אתם יודעים מה הם דורשים. מה הם מי? מה הם דורשים. מה הם רוצים? כן. אוקיי, אז נו, תסביר עכשיו. אני עכשיו אסביר לך. אני חושב אתה יודע, אתה יכול שלא להסכים עם מהלכים שהמדינה הזאת עושה, לשבת בשטחים, אני גם חושב שזה דבר פסול. אני חושב שצריך לפנות את האנשים האלה, יושבים על קרקע שלא שייכת להם, אבל... המתנחלים. מתנחלים. אבל מפה ולקחת לכבס את הכביסה המלוכלכת בחוץ, אז אני חושב שפה פה השגיאה. אני חושב שאם אנחנו ומדינת ישראל צריכה להקים גוף שיחליף את התפקוד שלהם, את מה שהם בעצם עושים ויעשו את זה, אתה יודע, זה נכון, לגיטימי, אתה יודע, להעביר ביקורת, אבל בוא נשאיר את זה פה. בוא לא נחרים, לא נגרום לזה, להפך, אוקיי, אנחנו עושים משהו שהוא לא תקין, אנחנו שנינו מסכים שאנחנו עושים משהו שהוא לא תקין, אבל סבבה, בוא נשאיר את זה פה. וזו הדעה שלי. רגע, אסור לעשות חרם בכל דבר? כאילו, בכלל? אני חושב, נגיד שאתה לא... אם אנחנו כישראל... לא, מישהו מחול. מישהו מחול? כן. עושה חרם עד שמפנים את ההתנחלויות. שמע, הכל תלוי. נגיד. הכל תלוי, מה מספרים לו? הכל תלוי במה מספרים לו, אתה יודע, אם הכל הוא מקבל איזשהו מידע שהוא שגוי, וכמובן, אתה יודע, והולך ועושה, וכתוצאה מהמידע הזה הוא בא ועושה חרם, אז זה כן, זה בעיה. אבל לאותה תנועה, ל-BDS, שוב, אני חושב שכן, רצוי ונכון להעביר ביקורת, בטח שאנחנו, אתה יודע, לא מתנהגים, אבל בוא נשאיר את זה פה, זו הדעה שלי. אתה יכול להסביר מה הם רוצים, BDS? אני חושב מה זאת אומרת מה הם רוצים? אתה יודע, יש פה, אם אני מדבר על אותם, נגיד, התנחלויות, טבעי, כמובן, שהם רוצים להחרים את אותם, נגיד, אם יש איזשהו, אז היה על סודה קלאב, נראה לי סודה כבר לא שם, אבל מוצרים שהם יוצרים, להחרים את אותם חברות. אני מבין את הרצון שלהם, כן, לא לתת לגיטימציה. מצד שני, אני גם לא, כאילו רוב אותן חברות מתפרנסים מהם, אתה יודע, רוב האוכלוסייה היא פלסטינית שעובדת שם. גם כשאתה עושה חרם, זה מרגיש לי כאילו, אתה יודע, זה לא שלם. אוקיי. וזה שהם רוצים שזכות השיבה לפלסטינאים? זה אני מסכים לגמרי. אתה מסכים? שיהיה. אני מסכים שכאילו, אתה יודע, אני אסביר את עצמי. ישראלים לא צריכים לשבת באותם אדמות? מסכים? לא, אני מדבר על פה. יש פה מנשייה. כאילו זה היה כבר ערבי. זה אני אשמח שתשאל פה את כל אותם אנשים, גם מאוניברסיטת תל אביב, גם שכונת הארגזים, יושבות על שכונות שהן בשנות ה-48 היו בכלל של ערב. זה אני אשמח שתשאל פה את הלילי, אין דעה בנושא הזה. אוקיי. אתה ערבי במקור? אני כן. מאיזה מגזר? אני מלוב. לוב. אני יהודי. יהודי, אבל בסדר. אוקיי, לא, זהו, טוב. Do you know what BDS is? BDS? It's the boycott, החרם נגד ישראל, the boycott of Israel. There's a movement outside. You've heard of it? No? You don't know, so you don't know anything about this idea that you have to, צריך לעשות חרם נגד ישראל.
And Natalie Portman is about Natalie Portman that is supposed to be coming in here. That actually had nothing to do with BDS, but it doesn't matter. But okay, yeah. Some people said it did, but it didn't in the end. I checked. Okay, but do you know anything about this? I don't know the BDS, but I know about the Okay. How important from 1 to 10, מאחד עד 10, is it important to stop them, to combat them, to go against them? What do you mean 10? Okay, why? Actually, it's not really matter what people think of us. It does, but you know, no, it matters. Okay, so it does matter. To you it matters. I'm just asking about you, and you too. Okay. And do you even know what they want? Like, what are they asking for? מה הדרישות שלהם? They want, they doesn't want us. Oh, they want Israel not to exist. Some. So, just to be transparent, she was with me asking the BDS question. Yeah. And so, we're going to ask, well, what did you say about BDS? So, first, I will say that I'm left-wing, so the premise of you know, equality for Palestinians I agree with, but at the same time I think it's impossible to boycott Israeli products because they're honestly everywhere. So if you were to actually boycott Israeli products, you'd never use a computer or a smartphone ever again. And even if you found one somehow without the hardware, like chips in it, the security software in it is 100% Israeli. Everything, like all the back-end logistics of it, are Israeli, and then the companies that, even if it's not it by whatever chance, a company that makes it, the analytics they use are Israeli, so it's impossible to get away from it. So that's a little bit futile on that end. And then second is the biggest problem I have with BDS isn't, again, the premise, it's the people, the majority of the people protesting in the US don't actually know what the issues are about, and they just seem like college students who will protest anything that they believe aligns with their political affiliation. So if they're like very left-wing Democrat, they're like, oh, Palestinians good, Israelis bad, and just everything with the Women's March and Me Too, like it somehow is under all the same umbrella. Like if you agree with civil rights, you'll agree with BDS, and it just, to me, it's if you don't understand the issues and if you've never spoken to a Palestinian or an Israeli, if you haven't been here, if you don't know what everything's about, don't protest it. But don't you think, okay, so maybe they don't fully understand and they don't really know, but why can't they still support it? I mean, they see it as it's human rights issues. Sure, but it's not as black and white as they may think, and I think with any sort of political stance, you have to look at the other side and understand what you agree and disagree with. You don't have to be either here or there. It's not ones and zeros. It's a spectrum of choices that you have, and I think that if you are out there with your face holding a sign of some sort, you should be aware of all the topics. Plus, you have so many issues that you are aware of in your own campus or on your own campus and in your own country that you're much more knowledgeable about, and a lot of things going on that should be protested that you can better advocate for. They would say that's you're just diffusion. You're saying you're trying to get the focus off Israel because you want to do whatever you want here. No, I think there should be focus on Israel, and I think what we're doing is awful, but I think it is, by the way, it is protested. If you read some of the news about all the protests that have been happening in Israel lately, you'll see that there is a lot of focus internally on making things better, and every election is an opportunity to do that. We do focus on it, and it's fine for them to focus on it if they do want to really understand and focus on the issues and understand the details. And every time that I've seen somebody, very angry with and marching and protesting, they're not in a mode where they want to listen to a point of view. They just want to yell. And if they were to stop and somebody came up to them and say, hey, do you want to listen to some things or read some things together of events happening, they'll say, no, you're just trying to make shit up. It doesn't seem like they're in a very listening point of
point of view. Guys, to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.